היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. קיבלתי כל כך הרבה שאלות במהלך השנים, במיוחד פה ביוטיוב, לגבי ההתנהלות שלנו מול הרשויות. ברגע שסיימתי בית ספר, וזה לא חייב להיות בניית ציפורניים, זה יכול להיות מאפרת, זה יכול להיות קוסמטיקאית, זה יכול להיות כל מקצועות היופי. ומה אני עושה בעצם? איך אני מתנהלת? איפה אני פותחת תיק? למי אני מודיעה? מה אני עושה? מה זה עוסק פטור? מה זה עוסק מורשה? והחלטתי שאני נוסעת לרואה חשבון שלי, ואני עושה לו סוג של רעיון. אני שואלת אותו שאלות שבאמת מסקרנות מישהי בתחילת הדרך, לגבי כל הדבר הזה שקשור לרשויות כעצמאית. אז אני מאוד מקווה שהסרטון הזה יעזור, ותוכלנה ככה ללמוד ממנו דברים ולדעת איך להתנהל בהמשך הדרך. אז יאללה, בואו איתי למשרד שלו. אז הגעתי למשרד של רואה חשבון שר עוזרי, ואני אתמקד ככה בשאלות ששאלתם אותי על מנת שתוכלו לקבל תשובות הרבה יותר מקצועיות. אז שלום שר. בוקר טוב, בסדר. אז ככה, יש לי כמה שאלות שהצופות בערוץ שאלו אותי, ואני יודעת שזה משהו שמעניין לכל אחד שפותחת עסק עצמאי ולא יודעת למי לפנות ומה לעשות. אז ככה, שאלה ראשונה, מישהי שסיימה לימודי בניית ציפורניים או כל תחום יופי בתחום הזה והיא רוצה להתחיל לעבוד כעצמאית, למי פונה? איך היא מתחילה? אוקיי, השלב הראשון בדרך לעבוד כעצמאית זה לפנות למשרדי מע"מ, לתחנה הספציפית ששייכת לאזור מגוריה של אותה גברת שפותחת את התיק. זאת אומרת, אם היא בפתח תקווה, היא פונה בפתח תקווה. עכשיו זה הולך או לפי מקום מגוריה, או לחליפין, אם היא עושה את זה מהבית, או לחליפין איפה שהיא המקום שבו היא תפעל. זאת אומרת, אם היא גרה בפתח תקווה, אבל העסק היא מוקם בתל אביב ויש לה הסכם שכירות, אז היא צריכה להגיע לתחנת מע"מ ששייכת לאותו אזור שבו היא תפעל. השלב הראשון בדרך זה תחנת מע"מ, בדרך כלל ידרשו ממנה ברגע שהיא מגיעה לתחנת המע"מ צילום של תעודת זהות וספח, לא שום תעודה מזהה אחרת, אלא תעודת זהות וספח. היא תצטרך להביא את האישור על קיום חשבון בנק או צ'ק מהחשבון שלה, שהוא חשבון שהוא על שמה, והסכם שכירות, אלא אם כן היא עובדת מהבית ואז היא תציין את זה. אוקיי. שהיא עובדת מביתה. חשוב מאוד לזכור שאחרי שפתחנו תיק במס ערך מוסף, במע"מ, צריך לפתוח תיקים גם ברשות המיסים, במס הכנסה, וגם במוסד לביטוח לאומי, לשנות את המעמד של אותה גברת משכירה, לצורך העניין, אם הייתה שכירה לפני, לעצמאית, ולדרוש לשלם מקדמות. במסגרת המקדמות שהיא תשלם לביטוח לאומי, היא תידרש להאריך את הכנסתה. אוקיי? זאת אומרת, אם... ואיך עושים את זה באמת? כי אנחנו, תכלס, לא יודעות כמה אנחנו מרוויחות. אנחנו רק התחלנו. ברמת העיקרון אפשר לעדכן בהתאם לצפי. זאת אומרת, ברגע שמישהי מתחילה לעבוד, במיוחד אם היא שכרה מקום, כנראה שיש לה ציפייה כלשהי להכנסה, בסדר? נכון שזה אף פעם לא יהיה מדויק, אף פעם אי אפשר לדעת, אבל היא תצטרך להעריך, אין ברירה אחרת. ואם היא עובדת מהבית, שאין לה הוצאות כמו שהיא שוכרת חנות? שוב, גם בביטוח לאומי יש שני מעמדות, בסדר? יש דבר שנקרא עצמאי שאינו עונה להגדרה, זה מי שעובד לצורך העניין לכמות מצומצמת של שעות ומרוויח מעט מאוד כסף. אז הוא יכול כן לענות להגדרה של עצמי שאינו עולה גרב, אז הוא לא יכול בדמי ביטוח על הכספים האלה, אבל שוב, זה, אתה יודע, זה מה שנקרא עולם שלם. ברמת העיקרון, סביר להניח שמי שהולכת לפתוח, כנראה צופה איזושהי רמת הכנסה מסוימת. היא חייבת לתת הערכה. היא חייבת להעריך מה היא מכניסה, ועל בסיס זה, לגשת לביטוח לאומי ולשנות את המעמד. ברגע שהיא תרשום לצורך העניין שהכנסתה נמוכה מאוד, או שהיא עובדת שעה בחודש, בעיסוקה כעצמאית, ביטוח לאומי באופן אוטומטי יגדיר אותה כעצמאית שאינו עונה להגדרה. גם מישהי שהיא עושה את זה בתור תחביב, נגיד היא סתם ככה רוצה להרוויח קצת... על תחביבים לא לוקחים כסף. אם היא לוקחת כסף זה כבר לא תחביב. תחביב, אם היא עושה לאחותה, לחברות שלה בבית בכיף בלי לגבות מהם כסף... ברגע שהיא לוקחת כסף, היא חייבת לפתוח תיק ברשויות. חייבת.
אוקיי. השאלה השנייה שלי, מה ההבדל בין עוסק פטור לעוסק מורשה? איך אני יודעת להגדיר את עצמי כשאני באה מבחינת הרשויות? אוקיי. עוסק פטור זה עוסק שהסך הכנסה שלו, כשאני מדבר הכנסה, אני לא מדבר על רווח, סך הכל הקבלות שהיא תוציא במהלך השנה, יהיו כן 98 אלף שקלים, לא יותר, אוקיי? אוקיי. מעל זה היא כבר תהיה עוסק מורשה. ההבדל בין עוסק פטור לעוסק מורשה זה ההתחשבנות מול מע"מ, אוקיי? אם עוסק כל הרעיון של עוסק פטור, זה פטור ממע"מ, פטור מאותה התחשבנות מול מע"מ, זאת אומרת שהעוסק לא צריך לגבות מע"מ ולא צריך להעביר את המע"מ מצד אחד. מצד שני, היא גם לא תקבל בחזרה את המע"מ עבור ההוצאות שלה. כן. אוקיי? אם עכשיו היא קנתה איזשהו שולחן נורא יקר, או מלאי רציני, או איזושהי מכונה יקרה, היא לא תקבל את המע"מ הזה. אבל היא גם לא תשלם את המע"מ על העסקאות שהיא עושה. אז בעצם, אם אני לא מזדכה, ואם אני לא מקבלת, אז למה אני צריכה לאסוף קבלות כעוסק פטור? מה יוצא לי מזה? שאני עכשיו קניתי חומרים ומוצרים לציפורניים, או למדתי בבית ספר, ואני אוספת קבלות, אבל תכלס, לפי מה שאתה אומר, אין לי מה לעשות איתם. יש לך מה לעשות. כן. הם לא למע"מ, אבל הם כן ייכנסו כהוצאות בדוח השנתי במסגרת מס הכנסה. ואז כאילו... ואז יפחית את המס שאותה גברת תשלם, ואת דמי הביטוח, כך שהיא תשלם את המס ודמי הביטוח על ההכנסה האמיתית שלה. לצורך העניין, אם יש גברת שהכניסה במהלך שנה ספציפית 90 אלף שקלים כעוסקת פטורה, והיו לה הוצאות נניח של חומרים, סחירות, כן. לא משנה מה, סדר גודל של 40 אלף שקלים, והיא לא תביא אותה, היא תיצור מצב בו היא תשלם דמי ביטוח ומס הכנסה על כל ה-90 אלף שקלים, כי יש לה רק הכנסות בלי הוצאות. מצב שהוא לא משקף את המציאות. המציאות היא שהיו הוצאות ביצור ה-90 אלף שקל. נכון, ברור. לכן חשוב מאוד להביא את ההוצאות האלה. הבנתי. טוב, שאלה שלדעתי היא די מסקרנת. אני מבינה שצריך רואה חשבון כשאת עוסק מורשה. זה הנהלת חשבונות הרבה יותר מורכבת. אבל האם אני צריכה רואה חשבון כעוסק פטור, או שאני יכולה להתנהל לבד? ועוד שאלה, אם אני פונה מההתחלה לרואה חשבון, הוא יכול לפתור לי את כל ההגעה לכל הרשויות ולטפל בעצמו? אז כך, אני אתחיל מהשאלה השנייה. אוקיי. בסדר, כי היא פשוטה יותר. לא, בסדר. התשובה היא חד משמעית כן. כן. בסדר? ברגע שאת רוצה לפתוח תיקים ברשויות המס, את יכולה להגיע למשרד רואי חשבון או יועצי מס לצורך העניין, זה לא חייב להיות רואי חשבון, והם יוכלו לבצע עבורך את כל תהליך פתיחת התיקים. אה, זה יפה. גם במע"מ, גם במס הכנסה, מבלי שאני הולכת. וגם בביטוח לאומי, מבלי שהולכת לשום מקום. את רק חותמת על ברור, מקוח. כן, ברור. בדרך כלל שירות כזה יעלה לך סדר גודל של 400 שקלים פלוס מע"מ, או 500 שקלים פלוס מע"מ לפתיחת תיקים, כל משרד בהתאם למה שהוא לוקח, ואני מדבר שהוא עוסק פטור. זה בדרך כלל מה שהשכר יעלה, שכר טרחה, כנראה שזה גם יהיה משתלם, כי אם תלכי ותשלמי, אם לא תקבלי קנס בפתיחת התיק, כן. בדרך כלל רשות המיסים, אז כנראה שתשלמי חנייה, ותבזבזי לא מעט זמן. אוקיי. אני צריכה רואה חשבון כעוסק פטור, או שאני יכולה למלא את כל התפסים ואת כל מה שצריך לבד? אוקיי. אז השאלה הזאת אני אחלק לשני. בסדר. צריכה רואה חשבון? כן. לדעתי. חייבת? לא. במה ההבדל? עוסק פטור, אגב גם עוסק מורשה, לא חייב רואה חשבון. הוא יכול לעשות הכל לבד. אוקיי? זה כמו שאם עכשיו אני מרגיש לא טוב, אני לא חייב רופא. אני יכול ללכת לסבתא שלי, והיא תעשה לי, תערבב כל מיני דברים שהם היו עושים פעם, ותיתן לי לשתות, וכנראה שזה יהיה או טוב או לא טוב, אבל אני יכול. הרבה פעמים קורים מקרים שמגיעים לפה אנשים שניסו לדלג על השלב הזה של רואה חשבון או יועץ מס, והם פשוט עשו לעצמם נזק. הם הגישו דוחות לא נכונים, או שלא ידעו שצריך להגיש דוחות. מתוך חוסר ידיעה. כן. אם האדם יש לו נגיעה לעניין, הוא מבין מה הוא צריך לעשות, הוא יודע מה הוא מתכוון וצריך לעשות, אז שיעשה. זה כמו שבשביל להחליף מנורה גוף החירור, אני לא צריך חשמלאי. אם אני מבין מה אני עושה, אם לא, אז כדאי שאני אקח חשמלאי כדי שאני אעשה קצר בכל הבית. אבל ברמת העיקרון לא, התשובה היא שלילית, את לא חייבת רואה חשבון. את צריכה רואה חשבון אם את רוצה שהדברים יעשו בצורה מקצועית. שוב פעם, חשוב לי לציין שאם הדברים לא נעשים בצורה מקצועית, או שהתיקים לא נפתחים בצורה מקצועית, לפעמים
נוצרות סיטואציות בהן השכר טרחה שתשלמי בשביל לתקן את הבעיה גבוה הרבה יותר ממה שהיית עושה אם את מגיעה ומשלמת מראש שכר טרחה קבוע. אוקיי, זה בדיוק מזכיר לי בנות כשהוא מדבר ומספר את התחום שלנו. נכון שכל אחת יכולה לקנות חומרים ולעשות ציפורניים, אבל יש עבודה מקצועית ויש עבודה שהיא לא מקצועית, וכמו שהוא אומר שלפעמים יכולים להיות נזקים, אנחנו יודעות איזה נזקים נגרמים מעבודה לא מקצועית. טוב, כל הכנסה שלי אמורה להירשם בפנקס חשבוניות מסודר מתחילת הדרך. מה צריך לכלול בקבלה? איזה פרטים שלי אמורים להיות כלולים בקבלה מבחינה חוקית? מבחינה חוקית צריך להיות בקבלה את שם העסק, לצורך העניין שמך, כמו שכתוב בתעודת עוסק המורשה, את הכתובת המעודכנת של העסק, את המספר עוסק מורשה או פטור, תלוי בהתאם... טלפון גם? טלפון, כל פרטי ההתקשרות שלך, איזה שירותים נתת. זאת אומרת, אם עשית ציפורניים, אז את צריכה לרשום מה, נתית, מה, מה ביצעת וכמה גבית עבור אותו שירות שנתת. Okay. אם נתת מספר שירותים, את צריכה לפרט את אותו שירות. זאת אומרת, אם עשית גם בנייה וגם לק וגם דבר נוסף, צריכה לרשום כל דבר בצורה מפורטת וכמה גבית עבור כל דבר. כמובן, תאריך וחתימה. וכמובן איך הכסף שולם, אם זה מזומן, צ'ק, כרטיס אשראי, בכל אחת מהדרכים. חשוב מאוד לשים לב, מאוד חשוב לשים לב, שמוכרחים לשמור על רצף האסמכתאות. לכל חשבונית מס יש מספר שייחודי רק לה. אוקיי? רק לה. זה רצף בפנקסים של הקבלות. בדיוק. אסור לקפוץ. זאת אומרת, אם עכשיו יש לנו פנקס שהסתיים בחשבונית מס מספר 250, אני לא יכול לקחת את פנקס שמתחיל בחשבונית 301. אני צריך את פנקס שמתחיל בחשבונית 251. כן. מאוד חשוב לשמור על רצף האסמכתאות, פשוט כדי לעמוד בהוראות החוק, בהוראות מספרים. אוקיי. מה לגבי פנסיה כעצמאית? בדרך כלל שאתה שכיר, אז יש לך כבר את כל הסידור הזה עם המעביד והכל מסודר, אבל כעצמאית בעצם אני צריכה לדאוג לעצמי, הרואה חשבון, אומר לי מה לעשות, הוא אומר לי מה להפריש, איך זה מתנהל? זה מתנהל בצורה די פשוטה, בסדר? יש את חוק פנסיית חובה. השנה, דרך אגב, הוא הכילו אותו גם על עצמאים, זאת אומרת, עכשיו עצמאי מוכרח להפריש לפנסיה, בין אם הוא רוצה ובין אם לא. דרך אגב, לחובה הזאת יש כנס בצד הפרתה, זאת אומרת, מי שלא יפריש לפנסיה, עצמאי שלא יפריש לפנסיה, ישלם כנס אחרי מהשנה הבאה, לא מהשנה הנוכחית. הדרך להפריש לפנסיה לעצמי זה פשוט ליצור קשר עם סוכן ביטוח. להגיד, אני מתכוונת להפריש, לפתוח קופת פנסיה לעצמאי. הוא כבר ידריך אתכם בכל מה שצריך, אתם כבר על הפוליסות. אתם צריכים להעריך שם שוב את גובה הכנסתכם. זאת אומרת, מי שפותחת היום עסק, חובה עליה להפריש לפנסיה. נכון. אוקיי. בסדר, עוד שאלה אחת יש לי, מה ההבדל בין דוח שנתי והצהרת הון? דוח שנתי... מתי מקבלים את זה? דוח שנתי אמורים להגיש כל שנה. אנחנו לא נקבל בדרך כלל מי שהוא לקוח מיוצג, זאת אומרת שיש לו רואה חשבון שמייצג אותו באופן שוטף, לא יקבל את הדוח השנתי הביתה. רואה חשבון יקבל את הדוח, יערוך אותו ויקרא לו, לעבור עליו, לבדוק אותו, לאשר אותו ולחתום. דוח שנתי מגישים למס הכנסה כל שנה, והוא כולל את כל ההכנסות שיש לאותו תא משפחתי. זאת אומרת, גם אם בעלך שכיר, ואת פתח תיק עצמאי, הדוח יכלול את ההכנסות שלך ואת ההכנסות של בעלך בשנת מס קלנדרי. וההכנסה היא לא רק הכנסה מעסק. זאת אומרת, אם יש לך הכנסה גם מעסק וגם כשכירה, אם יש לך רווחים משוק ההון או ריבית על פקדונות או הכנסות משכר דירה או קצבאות מביטוח לאומי או כל הכנסה אחרת שיש לך, צריכה להיכלל באותו דוח והוא מגיע כל שנה. לעומת זאת, הצהרת הון זה בעצם דוח, השם המלא שלה זה דין בחשבון על נכסים והתחייבויות ליום ספציפי. זה בעצם דוח שאומר מה יש לתא המשפחתי הזה בעולם? זאת אומרת, כל מה שיש להם, נכסים והתחייבויות.
לא רק לאותו אדם שפתח את התיק כעוסק פטור או מורשה שלו, אלא הוא, בן או בת הזוג, וכל ילד עד גיל 18. זאת אומרת, גם אם יש חסכונות של הילדים, והילדים הם קטינים מתחת לגיל 18, גם הם נכנסים לאותו דוח הצהרתו. מה שמופיע בדוח הזה זה בעצם בצד הנכסים, זה כל מה שיש. כמה עלתה הדירה שיש לך, כמה כלי רכב יש לך, כמה עלה כל רכב, ממתי יש לך את הרכב, מה יש לך בקופות גמל, בבנקים, בקרנות השתלמות, אם השקעת כסף בעסק, כמה השקעת, אם יש לך נכסים מסחריים, כל מה שיש. איך מגישים כאילו כל כמה זמן? הצהרת הון בדרך כלל תגיע בסוף השנה שבה פתחת את העסק. ולאחר מכן היא מגיעה כל כמה שנים. אוקיי? היא מגיעה כל 4-5 שנים. לפעמים גם יותר. בעצם מה שהרשויות מחליטות. כן. זה אין לזה איזשהו, אין מועד ספציפי שבו הוא מגיע. הבנתי. טוב, יש איזה מילת סיכום לסיום? משהו שלא עלה לי בראש, שלא שאלתי? לא, אני חושב שדי חיסינו את הכל, לפחות לתהליך של הפתיחה. ככה, מה שנקרא ההתחלה, מה שכן, באמת אני ממליץ, גם אם תחליטו בסופו של יום, לנהל את העסק בעצמכם. מומלץ להגיע לפחות בהתחלה לקבל איזושהי גישה של הנחיות מאיש מקצוע. הבנתי. עד שנזכרתי. אומרים שמותר לעבוד 3 חודשים מבלי לפתוח חשבוניות והוצאות, מבלי לגשת לרשויות. זה נכון הדבר הזה? לא, אסור. אסור לקיים פעילות עסקית. אסור לייצר הכנסות בלי, לפני ייצור ההכנסה, לקבל את אישור מע"מ. אסור לעשות דבר כזה, שום מה זה פתיחת תיקים. אז אין כזה דבר לעבוד 3 חודשים. אני לא יודע מאיפה הגיעה הדעה הרווחת הזאת. זה כבר של כמה שנים, כן. זה פיקציה, זה לא נכון. אסור לקיים פעילות עסקית, אסור להוציא אפילו לא חשבונית אחת, אוקיי? ללא פתיחת תיק עוסק מורשה במע"מ, וכמובן שאסור לקבל כסף בלי להוציא חשבונית. לכן, לפני שאתם מתחילות לקיים פעילות עסקית, גישו תפתחו תיקים. הבנתי. טוב, אז תודה סער, באמת תודה על הזמן שלך. תודה גם לך. תודה לכן, ונתראה בסרטון הבא.